שלום ובוקר אור. בוקר טוב. תודה גברתי שבאת היום לאירוע. כשאת מסכמת שנתיים של התמודדות, עם ובלי קשר לצפון, ואת רואה את זה מערכתית, מה המסקנה המרכזית שלך בנקודת הזמן הנוכחית? טוב, אז קודם כל אי אפשר לסכם כי זה עדיין לא נגמר. הנקודה המרכזית שבלי העוגן והיציבות של עובדי ועובדות הוראה שנתנו בתקופות הללו, המדינה הייתה משותקת לחלוטין. ככה. חד וחלק. עכשיו, הזכירה דוקטור שמחון את המורים בצפון ואת עובדי החינוך שלימדו תחת אש, קהילות מפורקות, תלמידים מפונים. המדינה בנקודה הזאת, מהזווית שלך, שוב, הפנימה כבר שזה היה אירוע חריג שאולי גם דורש תגמול חריג, תגמול אחר, כי כמו שאת אפילו אומרת, יכול להיות שהאתגר הזה עוד לא יסתיים. אני חושבת שהמדינה עדיין לא הפנימה. יאמר לזכותה של מנהלת המחוז אורנה שמחון, שהיא יותר בקיאה מכולם, והיא כן ידעה מה קורה במחוז שלה. ידעה בדיוק כמה תלמידים נמצאים בכל אזור ואזור, ידעה כמה מורים צריך להעסיק, ואיך להעביר מפה ולשם. זאת אומרת, היה לה את המיפוי, היא עשתה מיפוי, לא חיכה שאף אחד יעשה לה מיפוי, כי נתונים, אחת הבעיות הקשות של משרד החינוך זה הנושא של נתונים. אתה תבקש נתונים בין נתונים. ואורנה לא חיכתה שמישהו יעשה את הנתונים, אלא היא עשתה את זה. וברגע שיש לך ידע ויש לך את הנתונים, אז יכולת גם לפעול. המדינה לא הפנימה, וראית אני אתן לך רק דוגמה קטנה, ראית את התמריצים שנתנו למורים. בשביל 3,000-4,000 מורי יעזוב אזור שהיה מוכה, שגם הם היו חבולים מאוד וגם הם עברו, חלקם גם חוו את המלחמה בצורה מאוד אישית, אין אחד שזה לא נגע בו, וראו בכלל מערכת חינוך אחרת מאיפה שהם היו. זאת אומרת, בגלל זה חלקם לא חזרו גם לאיפה שהם היו. זה מה שיחזיר אותם? כאילו, אתם יודעים מה? עדיף לא לתת בכלל. היה צריך, באמת לתמרץ אותם על הערכה באמת שהמדינה הייתה מעריכה את העשייה שלהם, את המסירות שלהם. אנשים עזבו משפחות, תקשיבו, אנשים עזבו משפחות, השאירו אותם בצפון כאשר המשפחות שלהם פונו, והם הלכו לאילת כדי להקים בית ספר למפונים וללמד שם, ואפילו עם הטיסות לא התחשבנו איתם. תבינו לאיזה מצב אנשים הגיעו. זאת אומרת, לא הייתה מספיק הערכה, לדעתי, של המדינה כלפי ציבור עובדי הוראה. אבל כמו שכולנו מכירים את עובדי הוראה הם הראשונים שהתגייסו. אף אחד, הם לא באו ואמרו להם בואו, אלא כל עובד הוראה, כל גננת, באמת היה אכפת להם התלמידים. אולי באוצר יודעים את זה. באוצר אומרים לעצמם, הם יבואו, הן מחויבות, הם לא יגידו לא, אז לא צריך לשלם. האוצר תמיד מסתכל דרך החור שבגרוש. זה תפקידו. כן, אבל יש מקרים, וזה מקרה שבאמת אף פעם לא חווינו, וגם בעזרת השם גם לא נחווה את זה יותר, אבל יש מקרים שאתה צריך פשוט לשחרר, ואתה צריך באמת להוציא מה שנקרא את הכסף למקום הנכון. ראינו פיזורים במקומות אחרים, אפשר היה, זה לא שאין כסף, יש כסף. אבל לצערי אין מספיק הערכה. אבל איפה זה נעצר? איפה נעצרה הכוונה לתגמל? היא נעצרת במשרד החינוך שלא יודע לדרוש, במשרד האוצר שלא יודע לתת, או בזה שהאיום הפוטנציאלי של עובדי החינוך לא עובד כי הם באים לעבוד? זה תלוי בשניהם, גם משרד החינוך שלא דרש מספיק ולא עמד ולא דפק מספיק בשולחן, וגם את האוצר, וכן, תמיד מנצלים, אני חייבת לומר את זה, תמיד יש את הניצול הזה של המסירות של אנשי עובדי הוראה. הרי אף אחד לא בא בשביל השכר, אף אחד לא בא בשביל השכר, זה באמת, הם רואים את זה כאתגר, הם רואים את זה כשליחות בעבודה שלהם היומיומית, קל וחומר, כאשר המדינה נקלעה למצב מאוד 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 קשה, הם הרגישו מחויבות אישית כלפי כל תלמיד ותלמיד, כלפי כל משפחה ומשפחה. ולצערי, לעתים מנצלים את המחויבות הזאת.
ביקשתי מהדוקטור שמחון, אני מבקש גם ממך, בדגש על אזור הדרום ועל אזור הצפון, איפה את מזהה את הפריחות בחוסן של עובדי ההוראה, העובדים והעובדות הצעירים יותר, אולי המבוגרים יותר, מהמגזר החילוני, מהמגזר הסרוג, ממגזרים אחרים, איפה, מי לא חזר לעבוד? טוב, אני חושבת שא', בחוסן של המורים אף אחד לא טיפל. אני אומרת את זה בצורה חד משמעית. נכון, טיפלו, שמענו, עשו למנהלים ריטריט וזה, אף אחד לא בא באמת לטפל. עזבו תוכניות, אנשים צריכים את הנפש, צריכים את הרווחה הנפשית. לא שיעשו להם עוד תוכנית ועוד תוכנית ועוד תוכנית ועוד השתלמות ועוד זה. זה לא מה שהיה צריך. אנשים צריכים את הרווחה הנפשית שלהם, כי הם באמת חוו דברים מאוד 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 קשים, והם, תראה, כדי שאני אתן חוסן לתלמיד, אני קודם כל צריכה להיות בעצמי, שיהיה לי את החוסן הזה. זאת אומרת, אנשים גייסו את החוסן שלהם מעצמם, אף אחד לא בא ויעניק להם כדי להגביר את החוסן שלהם, או לחזק את החוסן שלהם, אוקיי? אני אתן לך דוגמה. יש לנו למעלה, לצערנו, למעלה מ-150 משפחות שכולות של עובדי הוראה. והיה קשר עם סמנכ"ל משרד הביטחון, הוא פנה אליי, הוא אמר לי, תראי, יש 150, בואו נעשה משהו עבורם. אמרתי, בשמחה רבה, בואו נשתף פעולה. באמת הבאנו אותם ליום מאוד מעצים, יחד עם נשיא המדינה שהגיע, ובאמת הכנו אותם להיכל ההנצחה בהר הרצל, ושם אתה באמת רואה את הערכה וההוקרה של משרד הביטחון, של באמת היכל ההנצחה כלפי כל משפחה, כל חייל וחייל שנפל. אריה מועלם, הוא הסמנכ"ל, והוא אומר לי, תראי, את רואה, יש פה נרות זיכרון לכל חלל וחלל. עכשיו, הוא אומר, באו אליו משפחות ואמרו לו, תראה, מה יקרה כאשר אנחנו נלך לעולמנו? מי יעשה השכבה? מי יעשה משהו עבור הילד שלנו שאיבדנו אותו במלחמה הזאת ובמלחמות אחרות? ואז עלה בעיניו הרעיון פשוט לקחת את כל השמות של כל החללים בכל המלחמות, זאת נר זיכרון, והנר הזיכרון דולק ביום הקבורה שלו, וגם הם עושים השכבה. זאת אומרת, משרד הביטחון לקח על עצמו ועושה ממש השכבה לכל חלל וחלל. יפה בן דוד, קחי אותי חזרה לשאלה שלי. מי נשבר יותר בקרב עובדי ההוראה? אני חושב שהשבר אצל כולם. השבר אצל כולם, כי צריך להבין דבר אחד, שיש מורים שחוו גם את השכול, ואין משפחה שזה לא נגע בה. אין הבדל גילאי? אין הבדל בניסיון? המבוגרים יותר, וגם הרבה התגייסו גמלאים, גייסו המון גמלאים גם לחזרה למערכת, המבוגרים נתנו פה את הטון. בגלל הניסיון שלהם, הם נתנו מאוד את הטון. הצעירים גם אספו, היו צריך לאסוף המון כוחות, אבל אתה, כמו שאורנה אמרה, אנחנו ראינו בקשות של פרישה. ראינו מנהלים מעולים שיכלו להישאר עוד 6 שנים ועוד 7 שנים במערכת, ופשוט היו עייפים וביקשו לפרוש. עובדי הוראה מצוינים, איכותיים, שיכלו גם להישאר במערכת. ושם ראינו באמת את הנשירה הגדולה ביותר של ציבור עובדי הוראה. אני רוצה לומר עוד דבר. אם אנחנו, כולנו, לא נתגייס ולתת את המענים הנדרשים עבור ציבור עובדי הוראה, גם השנה אנחנו נראה עזיבה גדולה ורצון של עובדי הוראה רבים לפרוש מהמערכת. ואני אומרת את זה בכאב גדול מאוד, כי חסרים, הנה דיברנו על יועצות, דיברו על פסיכולוגים, שהשיגו תקציבים לפסיכולוגים ואין פסיכולוגים. תראו, הדבר החשוב ביותר בכל בית ספר כאיש חינוך היא יועצת בית ספר. אין תקן ליועצת בית ספר. איפה נשמע דבר כזה? תני בהם מספרים רגע, יפה בן דוד. כמה עובדי הוראה חסרים היום, גנים, יסודיים, חטיבות ביניים? את המספרים האלה את מכירה היטב. תראה, אם אתה מדבר על, אתה יודע, אני אשתדל להיות עדינה. למה?
אני אשקול מילים. למה 2? השאלה איך אתה רוצה לסגור, בוא נגיד, את החורים שיצרה המערכת. אם אתה בא ומכניס אנשים שלא הוכשרו, שלא למדו, שאין להם תארים, אז יגידו לך, חסרים מאות, א' לא מאות זה אלפים. גם אז אמרו מאות, וזה לא נכון, ואמרתי, אני חותמת עכשיו. אמרתי לשר, מי שאמר לך בפתיחת שנה שחסרים רק 500 מורים, תפטר אותו מיידית. כי אני את הנתונים יודעת, וזה בטח לא 500. עכשיו, השאלה איך אתה סוגר את הפערים הללו. יפה בן דוד, כמה עובדי הוראה שהוכשרו לזה, שזה המקצוע שלהם, חסרים היום במערכת החינוך, בגנים, בבתי הספר היסודיים, בחטיבות הביניים. תני לנו את מספרי האמת. גננות, יש עזיבה גדולה מאוד. יש גנים שנסגרים כל יום. למשל, אני אתן לך את תל אביב. תל אביב כמעט סוגרים כל יום, כמעט למעלה מ-70 ו-80 גנים. בכל שנה. בכל שנה, כמעט בכל יום. יש סגירה, יש עזיבה מאוד גדולה של גננות, חסר אלפים, וזה בעיקר במחוז מרכז ובמחוז תל אביב, שם החוסרים הגדולים ביותר, בצפון זה פחות, בדרום זה פחות, גם בירושלים זה פחות, מדובר באלפים. יפה בן דוד, נודע לי שבשקט בשקט, יחסית מתחת לרדאר, נרקם לו אולי הסכם שכר, הסכם קיבוצי חדש? א', אני לא עושה אף פעם דברים בשקט. זה אחד. אז הנה, ספרי לנו. בסוף דצמבר 2026 מסתיים ההסכם השכר שלנו. הפעם אני אמרתי גם לאוצר וגם למשרד החינוך, אני לא יודעת מי השר, מי הכל בטח יתחלפו, אחרי בחירות או משהו כזה, אבל אני אמרתי לאוצר, האוצר נשאר, האנשים באוצר נשארים, הם לא מתחלפים, הם נשארים. ואני אמרתי להם, תראו, זה לא עניין רק של שכר. אם מישהו חושב שהתוספות של שכר ישאירו, רק זה ישאיר את עובדי הוראה הטובים ביותר ויגייס עובדי הוראה איכותיים למערכת, טועה טעות מוחלטת. זה לא מה שיביא את האנשים הטובים. צריך לעשות רפורמה, אבל אני לא אוהבת להשתמש בה בפורמה, כל היום יש רפורמות שלא מצליחות. אבל צריך לעשות שינוי מהותי במה שקורה במערכת. אתה יודע, אנחנו במדינות ה-OECD מלמדים הרבה פחות ממה שאנחנו מלמדים, גם חופשים, אני לא מבקשת חופשים, אני לא רוצה שההורים יקומו, אבל לא מבקשים יותר חופשים, אבל אי אפשר ללכת רק על הכמות ולא על האיכות שמלמדים. ולכן צריך לעשות מה שאני רוצה לומר. חייבים להפחית את שעות ההוראה. להפחית שעות הוראה. להפחית שעות הוראה, צורה חד משמעית. את תדרשי את זה בהסכם הקיבוצי. חד וחלק, זה לא נתפשר. הפחתת שעות הוראה. שעות הוראה. חייבים להעלות את שעות השהייה. צריך לתת שעות שהייה למורה גם מהבית. אנחנו רואים את זה בחטיבת הביניים וזה עובד יפה. שעות השהייה אמורות להיות בבית הספר, לא בבית. כן, אבל הבעיה שכשהמורה שוהה בבית הספר אין לו שעות שהייה, כי הוא כל היום רק ממלא מקום, כי חסרים מורים, אז כל היום מטרטרים אותו במילוי מקום, אז אתה מוסיף לו שחיקה על שחיקה, מעבר למה שהוא מלמד. צריך לומר, שעות שהייה של מורה בבית ספר שהתבצעו בבית, זה סטארט-אפ. א', הגיע הזמן, מה קרה? מערכת החינוך צריכה להתקדם. דרך אגב, אנחנו עושים את זה גם בחטיבות הביניים. מתוך 9 שעות שהייה, 5 שעות שהייה מהבית, בגלל זה עברנו ל5 ימים בחטיבות הביניים. עכשיו, את אומרת, ההסכם מסתיים בדצמבר 26. סליחה רגע, רק לא רק זה, סליחה רגע. חייבים לצמצם גם את מספר הילדים בכיתות. חד וחלק. תני לי מספרים, בכמה? מה יהיה הרף העליון? אני חושבת ש19, ואפשר לעשות את זה. לא ברפורמה של מבנים, כי אתה אומר לאוצר, מאיפה נבנה עכשיו 20,000 כיתות? יפה בן דוד, מספר. 19 ילדים, 20 ילדים בכיתה, דיינו. אני חושבת שגם תוכל לגייס אנשים איכותיים למערכת, תוכל להכניס ילדים מאתגרים לתוך הכיתות, כי מה היום קורה? ואת יודעת להגיד כמה כיתות לימוד יידרשו חדשות כדי לעמוד בסטנדרט הזה? זה אני אומרת לך, תראי. ראינו בקורונה, לא היו מבנים. אתה יודע, יש בתי ספר היום שהם לומדים בצורה אחרת, אין להם אפילו דלתות, הכל בחלונות שקופים, במרחבי למידה. אפשר היום לבנות בתי ספר, אפשר גם היום לנצל את המרחבי הלמידה שיש בבתי הספר. אם אנחנו נחכה
שהאוצר ייתן כסף לרשויות שמעכשיו זועקות שחסר להם עוד מבנים, לא נתקדם לשום מקום. אנחנו לא מחכים למבנים, אנחנו צריכים לקבוע עובדות בשטח, והעובדות בשטח, 2 מחנכות בכיתה, כל מחנכת תחזיק 19 ילדים, 18 ילדים, תוכל לגעת בכל ילד וילד, תוכל לתת את היחס האישי לכל ילד וילד, ובפרט את הילדים שצריכים להיות בחינוך המיוחד, ומכניסים אותם לתוך החינוך הרגיל, כאשר המורה אין לה את היכולת, אין לה את ההכשרה לטפל בילדים המאתגרים האלה. וכשיהיה לה 19 ילדים, היא כן תוכל להתייחס, והיא כן תוכל להגיע לכל תלמיד ותלמיד. יפה בן דוד. אבל יש עוד דבר אחד. לא, רק שנייה, התערבות של ההורים, או לא, צריך לטפל גם בהורים. בבקשה. אפשר לטפל רק בתוך המערכת וגם בנושא של ההורים. ההורים, תראו, אנחנו עשינו, אחת הבעיות, יש הרבה בעיות במערכת החינוך, אבל הבעיה העיקרית של הנטישה של המורים, ובעיקר המורים הצעירים, תראה, אנחנו הגענו לתמרוץ, אחרי 3 שנים מההסכם שעשינו הקודם, מ-2023, כל מורה חדש נשאר 3 שנים במערכת, מקבל מענק התמדה. מענק התמדה 10,000 שקל. מי לא רוצה לקבל 10,000 שקל? והנה אתה רואה שעדיין מורים שאחרי 2 עוזבים. למה? ההתערבות הגסה של ההורים. תראו, בשום מקצוע, תסתכל על רפואה, תסתכל על כל מקצוע שהוא. אבל את זה אי אפשר להכניס להסכם קיבוצי? לא, אפשר, לא, תכף אני איך האוצר ימנע מעורבות הורים? לא, זה לא הלופ של האוצר, לא, יש דברים של הלופ של האוצר, רק כסף, מבין כסף, עזוב את האוצר. יש דברים שמשרד החינוך צריך לעשות, אוקיי? הוא אחראי על זה. ולכן אני אומרת, לא יכול, רופא, מישהו בא אומר, תטפל בצורה הזאת, תיתן את התרופה הזאת, מי מעז לדבר עם הרופאים? מי מעז לרופא להתקשר אליו? אלימות כלפי צוותים רפואיים זה דבר שקיים. אני לא מדברת על אלימות. מי מעז להתקשר לרופא בשעות הצהריים? אנחנו צריכים לשים פה, תראה, לא יכול להיות שיש חוזר מנכ"ל למורים, למנהלים, עשה ואל תעשה, גם בעשרת הבריאות, דיברות יש עשה ואל תעשה, רק שנייה, ורק להורים יש רק זכויות. יפה בן דוד, מתי הורים מבחינתך לא יכולים לפנות לצוות מורים? אני אגיד לך, וזה מה שאנחנו דורשים מהמשרד, ואמרתי להם, אורס בן אמו, זה מה שיהיה. לא יהיה, אנחנו נוציא את החוזר. תחליטו, או אתם תוציאו ביחד, או אנחנו נוציא את החוזר. הורים לא צריכים, עם כל הכבוד, להיכנס לבית הספר ולטייל בבית הספר, ולפתוח את הכיתה ולצעוק על המורה. אתה רוצה לטייל, לך לקניון. הורה יכול להיכנס לבית הספר, רק כאשר הוא מתאם, יש תיאום מראש, עם מנהלת בית הספר שיש לך פגישה איתה, או עם מורה. יש למורה, בשעות השהייה שאנחנו רוצים שזה יהיה, בשעות השהייה הללו, כל מורה, כל גננת, תכין לוח גאנט מתחילת שנה. תגיד להורים, הורים יקרים, זה השעות שאתם יכולים להתקשר אליי, זה השעות שאתם יכולים... רגע, אבל קחי אותי לוואטסאפ. מתי הורים... אין וואטסאפים, אנחנו מפיעים את הוואטסאפים. אין וואטסאפים יותר במערכת החינוך. תאמין לי, תן לי, אני יודעת מה אני רוצה לומר, רק תן לי לומר את הדברים. ולכן, הנושא של מפגשים, גם מפגשים אישיים, אתה רוצה, בבקשה, זה השעה, תתאם איתי, אני אקבל אותך לבית הספר. הגעתי הביתה, אתה מכיר את השיר? אל תתקשר אליי, תפנה אליי, תדבר אליי? לא רוצים. המורה צריך להיות עם המשפחה שלו. חבר'ה, אם אתם לא תיתנו את הרווחה ואת הזמן הזה למורה, לא יישארו לכם מורים במערכת. יש הורים מצוינים. אין וואטסאפים לגננות ומורות. אין וואטסאפים. אתה רוצה בכל זאת לפנות למורה? אתה יודע מה קורה בארצות הברית ובאנגליה? אני הייתי שם הסתדרות הציונית העולמית, קחו אותי שם לסיורים וגם להרצות על הנושא של הקורונה. ואני רוצה לומר לך מה שעברנו פה, ולכן אני רוצה לומר לך שאני שאלתי אותם, אמרתי להם, תגידו לי, אחת הבעיות בישראל זה ההורים, תגידו לי, מה קורה איתכם? מה עם ההורים? אמרו לי, זה הורים. אמרתי, מה זה ההורים? ההורים של הילדים. מי מדבר איתם? הם רוצים לפנות אלינו, הם פונים אלינו במייל. אנחנו עונים להם תוך 3 ימים. זה מה שאני רוצה. אתה רוצה יש משהו דחוף? תפנה במייל. יש מייל ייעודי לבית הספר, תוך 3 ימים תקבל מענה מהמורה. חברים, אני שוב חוזרת ואומרת, ההתערבות הזאת, ההורים צריכים להבין דבר אחד. תראה, לצערנו, גם ההורים חוו, באמת, אני אומרת, יש את הקורונה. נכון, אבל מעורבות הורים זו לא בעיה של קורונה, מלחמה. לא, אבל ההורים, כן. ההורים גם לצערי איבדו את הסמכות ההורית שלהם. מה שהם לא מצליחים לעשות, הם מצפים שהמורה יעשה, שהגננת תעשה. על ידי שהם איבדו את הסמכות ההורית, הם גורמים לנו שאנחנו נאבד את הסמכות המורית. כי אם הורה בא וצועק על מורה ומבייש אותה, הילד מסתכל ורואה איך האבא שלו מתנהג, וגם מחר הוא יתנהג ככה. ולכן את זה צריך לחסום בצורה הזאת. אני אומרת לך שיהיו סנקציות גם על ההורים אלימים. חברים, אנחנו רוצים לעבוד עם ההורים, אנחנו שותפים של ההורים, אבל יש מה יפה שנקרא... בן דוד,
זכויות ויש גם חובות. יש בתי ספר שזה עובד יפה מאוד. יפה מאוד בן יפה. דוד, כשאת אומרת שההסכם הקיבוצי... דרך אגב, סליחה, זה לא קשור להסכם הקיבוצי, לא, זה קשור למשרד החינוך. משרד החינוך צריך לגדל, עם כל הכבוד, אומץ, ולעמוד מול ההורים ולהגיד להם, חברים, הנה התקנון שאני מוציא גם לכם. צריכים להיות אמיצים ולא להתכופף להורים, כי ברגע שאתה לא נותן גיבוי ואתה לא נותן אמון באנשי הצוות, לא יהיה לך אנשים טובים במערכת, ואז אתה תקבל אחד שיש לו חצי דופק, תכניס אותו למערכת, ואחר כך תגיד למה הציונים נמוכים ולמה הלימודים ולמה בנושא של האקדמיה היא נמוכה. למי שלא מצוי נשמע כאילו, אנחנו נשמח לשקט, עוד רגע, למי שלא מצוי נשמע שעוד שנה זה הרבה זמן, אבל במציאות של ישראל דצמבר 26 זה מחר, זה ממש מחר. איפה המשא ומתן על ההסכם הקיבוצי הזה עומד? כשיש פה אי ודאות פוליטית, יש בחירות, אמורות להיות בנובמבר 26, את עצמך אומרת, אני לא יודעת מי יהיה שר אוצר, אני לא יודעת מי יהיה שר חינוך, איפה הדברים עומדים במשא ומתן הזה? טוב, אז אני לא מחכה לא לשר אוצר ולא לשר חינוך הבא. יש לנו את האנשים של הממונה על השכר, ויש לו את הצוות שלו, ואנחנו יושבים באמת בשיח מאוד מאוד פתוח איתם. עובדה שהצלחנו לעשות למשל בנושא של הגננות, אני אתן לך דוגמה, הנושא של מילואי מקום, אוקיי? בגלל המחסור הגדול של גננות, בא אליי האוצר, אומר, תראי, יש מחסור גדול, אמרתי לו, בוקר טוב, עכשיו אתה רואה, אנחנו כבר התרענו שיהיה, זה המהלך שיהיה לפני 6 שנים. הוא אומר, מה את מציעה? אמרתי לו, תראה, בוא תביא תקנים של גננת, איזה מישהי תרצה לבוא להחליף גננת ל4 שעות, ל5 שעות, תחכה בבית שתבוא ותזמין אותה. שים תקן. יפה בן דוד, איפה עומד המשא ומתן עכשיו? תביאו תקנים, ואז תשלמו באופן קבוע, מדי חודש בחודשו, משרד החינוך יסיק כאלה שירצו לעבוד בצורה כזאת, 240 תקנים של מילואי מקום הביאו נושא של הגננות. איפה עומד המשא ומתן הנוכחי? אנחנו מנהלים שיח בנושא של מה אנחנו רוצים. היית מגדירה אותו כשיח חיובי בינתיים? בינתיים, תראה, אני יכולה לומר, השיח הוא תמיד חיובי, השאלה מה אתה חותך בסוף. האוצר הוא יכול לתת לך הרגשה חיובית, השאלה כשאתה בא לחתוך, שם המאבק נמצא. תני לי לשאול אותך שאלה קשה. אבל אני לא אעשה, תקשיבו רגע, אני עובדת בשיטה אחרת מאחרים. השיטה שלי, אני לא מאמינה בחוכמת יחיד, אני לא מאמינה גם בהצלחת יחיד, אני מאמינה בחוכמת ההמונים. בפעם הקודמת עשינו הסכם מצוין, אוקיי? בזכות זה שלא מה אני חשבתי או מה הסתדרות המורים חשבה, אלא עשינו שולחנות עגולים עם השטח שלנו, עם המורים שלנו. לקחנו מורים, גננות, יועצות, סגנים, מנהלים, כל הסקטור, וישבתי איתם במחוז, שולחנות עגולים, אמרתי, מה אתם הייתם רוצים? מה אתם חושבים שצריך להביא למערכת, כדי שהמערכת שלנו תהיה יותר טובה, וגם שלכם יהיה טוב. כך אנחנו עובדים. תכף ניקח שאלת קהל אחת, אבל אני רוצה שאלת סיום שלי. את אומרת, כשאני מנהלת איתם את המשא ומתן, זה לא רק על כסף. אני רוצה את סוגיית השהייה ואני רוצה תקנים וכו' וכו'. אבל אם הם יעלו את השכר, את תחתמי על ההסכם הקיבוצי, נכון? לא רק שכר. בסוף זה כסף. חברים, תקשיבו טוב. אני שוב חוזרת ואומרת, זה עניין של כסף, אבל לא רק כסף. כי ראינו שגם כאשר העלינו את השכר, אוקיי, עדיין יש מחסור במורים, עדיין יש מחסור בגננות, ולכן זה לא רק עניין של כסף, יש עניין של כסף ותנאי עבודה. אנשים רוצים לבוא למקום העבודה, שיהיה להם טוב, שיהיו מרוצים, כמו שהתלמידים מרוצים לבוא לבית הספר ולגנים, וכמו שההורים מרוצים לשלוח את הילדים. ברגע שטוב לך, תראו, תמיד אמרו התלמיד צריך להיות במרכז, ואני אומרת לך זה לא נכון, התלמיד לא צריך להיות במרכז. עם כל הכבוד לכולם, העובד הוראה צריך להיות במרכז. כי אם לעובד ההוראה יהיה טוב, יהיה טוב לכולם. אם יהיה לתלמיד טוב, זה עדיין לא אומר שלעובד ההוראה יהיה טוב. ולכן הגיע הזמן את מקצוע ההוראה, להסתכל על זה כפרופסיה, להעריך ולהוקיר את האנשים ובאמת לדאוג למעמד שלהם. פעם אחרונה ששמעתי מישהו שמדבר על פרופסיה זה היה רן ארז, את בטוחה שאת רוצה לצטט? אותו תשאיר במקום שלו, אני במקום שלי. רק בדקתי. ברשותך גברתי, שאלת קהל, בבקשה. שלום, שמי דיאנה דגוש, אני חברה בהנהגת ההורים הארצית. כן. בצוות מוגנות בהנהגת ההורים. שמעתי את מה שאמרת, ולחלק מהדברים אני מאוד מתחברת. בנושא הזה של החוסן ובנושא הזה של הורים שבאים ומתערבים ובאים ונכנסים
מתנהגים באלימות כלפי הצוות החינוכי, וחד משמעית אין לזה מקום, בשום מקום, לא בפורמלי, לא בבלתי פורמלי, לא בצהריים, לא בבוקר. השאלה, גברתי? רגע, שנייה אחת, אני חייבת רגע לדייק. מה לא התחברת? אני רק חייבת רגע שנייה אחת שנבין שהשנתיים האחרונות, זה מה שבעצם יש עלייה משמעותית במקרה האלימות, גם מצד ההורים וגם מצד הילדים. אבל האם, או מה את חושבת על זה, של לבוא ולשבת עם ההורים, דווקא לבוא ולקחת את ההורים, כי כשאת באה ורוצה איזשהו מסמך שיוציא משרד החינוך, שיבוא ויגיד להורים, פה, סטופ, אתם לא מתערבים, השאלה, האם אתם שקלתם, או לבוא ולקחת אותנו, כי אנחנו הורים שנותנים מעצמנו שעות על גבי שעות, ימים ולילות, למען הילדים ולמען... יפה, בבקשה, תשובתך. והאם יש לך איזשהו, האם היית רוצה, או יש לך איזושהי תוכנית, של לבוא ולעבוד עם דווקא בשיתוף פעולה? הדברים ברורים. יפה, בבקשה. טוב, אז קודם כל, כן, נפגשתי עם יושב ראש הנהגת ההורים החדש, אורן, וגם נפגשתי עם היוצא, עם מרום שיף. אני אמרתי להם בדיוק מה הכוונה שלנו לעשות בנושא של התקנון, הם הסכימו איתי, אבל קודם כל אנחנו צריכים לעבוד קודם כל עם משרד החינוך, כדי שיהיה התאמות קודם כל בשיתוף, יש לנו את הדרישות שלנו, ואחר כך אמרתי להם שאנחנו נשב גם עם הנהגת ההורים, עם אורן, כדי להגיד לו בדיוק מה הדרישות כאילו שעולות מהשטח, ואני מאוד מאוד מקווה, לפי מה שאורן נראה לי, הוא באמת רוצה לשתף פעולה, כי כולנו מבינים בסופו של דבר. אני חושבת שגם ההורים מבינים, בסדר? ההורים הנורמטיביים, מה שנקרא, בהחלט מבינים שאם הם לא יעבדו בשיתוף פעולה עם הצוותים ולא יעבדו בשיתוף פעולה עם המנהלים, הם יבינו שזה יהיה בעוכריהם. ולכן, בגלל, מעבר למה שעברנו בנושא של הקורונה, תראו, תמיד הייתה אלימות בבתי הספר. אין ספק שעכשיו יותר, אתה רואה אלימות אצל ילדים שבחיים לא חלמת שתהיה התפרצות כזאת של אלימות. זה ילדים כל כך טובים, מבתים באמת טובים, אבל מה שהם חוו, הם פשוט, ההתפרצות שלהם היא באמת, וההורים לא כל הזמן יכולים להתמודד עם האלימות הזאת. חברים, אין כלים, אין מספיק מי שמטפל, אין מי שמעניק את ההכשרה, את העזרה, גם לצוותים וגם לתלמידים. ולכן זו אחת הבעיות, צריך להביא באמת את הצוותים, להכשיר אותם. אתם יודע, חוק חינוך מיוחד, היה חוק של בנט, עשה את החוק דרך אגב, חוק גרוע ביותר, הקריס את המערכת החינוך המיוחד והקריס את המערכת הרגילה, ובכל זאת, אנחנו באנו ואמרנו, תראו, מורה צריך, אני הלכתי ללמדתי הוראה, למדתי חינוך, למדתי מתמטיקה, אוקיי? לא למדתי חינוך מיוחד, יש כאלה שהייעוד שלהם זה במסגרת חינוך מיוחד. למה אתם לא מכניסים את ההכשרה בתוך המכללות, שכל מורה, כל מי שרוצה ללמוד הוראה, יהיה לו הכשרה גם שיוכל לטפל בילדים שאתם מכניסים אותם לכיתות הרגילות שהם צריכים להיות בחינוך המיוחד? אמרו לי, מה קרה לך? בטח יהיה. מאז שהיה החוק ועד עכשיו לא עושים את זה, לא הכניסו את זה אפילו כחובה. תבין, אין את ההכשרה. מה אתם רוצים? יש מאין? כמה המורים המסכנים האלה, כמה המנהלים יכולים ליצור יש מאין? בסוף זה נגמר. אתם חייבים, כדי לשאוב כל הזמן מהבהר, צריך כל הזמן למלא אותה מים. ואם אתם לא תיתנו את הכלים הללו למורים, למנהלים, ואת האוטונומיה, אני לא צריכה שמשרד החינוך יגיד לי איך ללמד, מה ללמד. זה כמו שרקדן, אתה אומר לו תרקוד, תקשור לו את הידיים ואת הרגליים. משרד החינוך צריך לקבוע את המדיניות, צריך לקבוע את... משרד החינוך קושר את הידיים והרגליים של אנשי ההוראה? אתה יודע מי מצליח? מי שלא מקשיב במשרד החינוך. אני אומרת לך, בתי ספר יצירתיים, אוקיי? שהם נותנים, שהם פשוט ממנפים את עצמם. אני אומרת שמשרד החינוך, מבחינת היעדים הוא צריך לקבוע יעדים. מה אתה דורש בכיתה א', מה אתה דורש עד כיתה י"ב? איך לעשות? מה לעשות? תן למורים, תן למנהלים. חובת ההוכחה תהיה עליהם. יפה בן דוד, תודה גדולה. תודה רבה לכם. תודה גברתי.